זה ה-94-70, זה ה-25-70. אני אציג כמה נקודות שמצאתי תוך כדי העלייה של שניהם. הדלקתי אותם. תוך כדי אני אגיד שה-94-70 הוא 14 אינץ', אבל מחשב מאוד מאוד קל, יחסית ל-25-70 שמדובר ב-12.5 אינץ', שהוא די מגושם ועבה וכבד. ל-94-70 יש שלוש כניסות של USB בצדדים, שזה הרבה יותר נוח לעומת ה-25-70 שיש לו רק שניים, ומאחורה, שזה פחות נוח. המרחב העבודה של העכבר, שימו לב את ההבדלים, מרחב עבודה ממש גדול ונוח ומרווח, כמו כן מקשי החצים מרווחים ונוחים, לעומת ה-25-70 שהמרחב העבודה של העכבר די קטן, מה שאנחנו רגילים מה-25-60, והלחצני חצים הם מאוד צפופים. אפשר להגיד גם שיש שדרוג של תאורת המקשים ב-94-70, בו המקשים מוארים אחד-אחד, זה יותר מתאים לעידן של היום, לעומת התאורה הישנה של ה-LED שנפתח מכיוון המסך ב-25-70 ומאיר את המקשים. עוד שתי נקודות חשובות מבחינת הסוללה. 25-70, מה שאנחנו רגילים, הסוללה מאחורה. אם אנחנו צריכים סוללה חזקה, שימו לב, היא בולטת, גדולה, כבדה, מכבידה על המכשיר. אותה סוללה שעושה את אותה עבודה ב-94-70 כבר באה בשדרוג שהיא בילט-אין מאחורה, שטוחה, שימו לב, היא פשוט יושבת פה ולא בולטת, המשקל שלה הוא אפסי. הנקודה האחרונה שבאה יותר לזכותו של ה-25-70 היא עצם זה שהוא מכיל כונן אופטי, צורף DVD, מה שב-94-70 גם אם היינו רוצים אין את האופציה הזאת, כי המארז בכלל לא מאפשר את זה, הוא לא בא עם המחשב. זהו, שיקחו לכם.